Glory, slava, IT magist, וגדוד 12 בגולני. עליתי לארץ לבד, חייל בודד, בשביל להתגייס לצה"ל. בכל הפלוגה לא היה מגיסט יותר טוב ממני. За лучшего бойца бригады Гулани всей израильской армии. За моего друга Глори Кэмпбелла. Лихаем! מלוכין, תביא את הנשק. קרה משהו, מפקד. בוא נקווה שלא. בוגדים, בושה לצה"ל. אנחנו לוחמים, על מה אתה מדבר? כל צבא אחר בעולם כבר מזמן העמיף אותך לסיביר. יש לי ציבור שורים מגברת בוגד, בוגד, קנצה קנצוב תסם ותפבריש. הצבא לא רוצה אותך יותר. מפקד, זה לא בכבוד שלי להיות עם אלי באותו כלא, מפקד! אתם לא נורמליים, אתם יודעים את זה? Дорогие кемпели, вы старше плохо, индуши, משפט חוזר! Мы выберемся из этого. Я хотел быть лохом, מספר 1. Хотел, чтобы вспомнили меня. Сейчас вспомнят тебя, поверь мне.